עכשיו אני אעשה לכם סיקור לחתיכת סיליקון הקטנה הזאת, שהיא בעצם מאבטחת את הקליפס הרגיל שמקבלים בחבילה. איך זה עובד? נשים את הקליפס למאונט, לוקחים את הסיליקון ומכניסים ברווח. מה שזה עוצר פה, אתם יכולים לראות, אי אפשר ללחוץ. זה מאוד טוב, מגן על זה שזה לא יברח מהמאונט בזמן שאתם באקסטרים כזה או אחר. החתיכה הקטנה הזאת עלתה לי פחות מ7 שקל באיביי, כולל משלוח, הגיע תוך שבועיים. עוד יתרון שיש לה זה כשאתם מאחסנים את המצלמה, אפשר לשים את זה ככה וזה פשוט מגן על זה שלא יישבר. מאוד מומלץ.